שוב שלום, בסרטון זה נלמד כיצד לבצע לחיצה של כבל מסוג CAT6 לשקע CAT6. לצורך ההמחשה נשתמש בשקע של גביס מסוג CAT6, מורכב מהשקע עצמו, כיסוי הפלסטיק לגידים מאחורה ומעטפת הסיכוך המתלבשת בסופו של דבר מאחורה. לצורך העניין יש לנו חתיכה קצרה של כבל CAT6. אנחנו נחשוף חתיכה של 3-4 סנטימטר, נסיר את בידוד האלומיניום, נסיר את הניילון ונסיר את המפריד הפלסטי שבין הזוגות. שמנו את שלושת החלקים. כעת נפתח את הזוגות. לפני שאנחנו מתחילים בהליך הלחיצה, נזכור להשחיל על גבי הכבל את מעטפת הסיכוך, אחרת או שלא נוכל להשתמש בה או שנצטרך לפרק הכל ולהתחיל מחדש. לצורך הנוחות אני אשחיל את זה כרגע מצידו השני. מצב כזה. נסובב את הגידים וניצור תיל אחד קשיח. הלחיצה בעצם זה כעת לחיצה של שקע מסוג CAT5. יש לנו גם פה את הסימונים A, B. אנחנו עובדים כאמור לפי תקן B, ואז אנחנו עושים ככה. חום, חום לבן, כחול לבן, כחול. בשקע מסוג CAT6 יש להקפיד הקפדה יתרה שכל 8 הגידים יהיו מחוברים באופן מלא, אחרת לא נקבל מהירות של ג'יגה. אנחנו עובדים לפי תקן B, כתוב לבן, ונשארו לנו הירוקים. אין חשיבות מקודם, התוצאה הסופית שכולם מחוברים. להקפיד שהמספריים פונות כלפי חוץ. כעת אנחנו נחתוך את השאריות. יפה, ננקה את האזור. אנחנו לוקחים את כיסוי הפלסטיק
אותו למרכז הכבל ומבצעים לחיצה חזקה. מוודאים שהוא ירד עד הסוף. הוא מונע בעצם את שחרור הגידים. כעת כל שנותר לנו הוא להוריד את הכיסוי המתכתי, לוודא שהתיל האמצעי יוצר מגע עמו באופן כזה. מורידים אותו עד הסוף, ונעילה סופית מהדקים את האזיקון בצורה כזאת. הדבר מונע את שחרור החיבור במקרה שמישהו מושך את הכבל מצידו השני. זהו, למעשה בזאת הסתיימה הלחיצה וניתן לחבר לשקע כבל רשת. להשתמש בו לכל דבר. את השארית הזאת גם כן נסיר. תודה.